בחור בשם שי גראוכר, הולך ועושה הרבה חסדים, משהו מדהים, קידוש השם מאוד מאוד גדול, אבל אתם יודעים מאיפה זה התחיל. אבא שלו היה אדם מאוד מפורסם, מאוד מוכר, דדי גראוכר, היה זמר והיה איש חסד מאוד מאוד גדול. פעם אחת הוא היה במניין באישקוביץ, מי שמכיר, זה מניין בבני ברק, שעובד נונסטופ, וראה שם איזה חבר, היה צריך איזה עזרה מסוימת, אז ביקש הלוואה של 5,000 שקל. כמובן, הכל זה בהלוואה, הוא מחזיר, נתן לו את הכסף הזה. מספר הבן שהוא ראה דבר שהוא לא יאומן. באותו היום! הגיע איזה יהודי שסיפר סיפור שהוא זקוק מאוד לכסף. נתן לו את כל 5,000 שקל. נשאר רק עם החוב. דברים שהיינו חווים אותם יום יום. הוא היה רואה מישהו שצריך עזרה, הוא לא היה מסוגל להשאיר אצלו. הוא לא צריך לעשות, ובטח שהוא לא חייב לעשות. אז מה שהוא ראה בבית שלו זה חסד נונסטופ. מי שרוצה שהילדים שלו ילכו בדרך נכונה, בדרך טובה, הוא צריך לעשות את המקסימום שהוא יכול ללכת גם כן בדרך נכונה. כל זה בא מההורים.